ברוכים הבאים לאדרבה, חנות ספרים עצמאית שיש בה גם ספרים חדשים וגם משומשים. היא נמצאת ברחוב בן מימון שברחביה, והשנה היא תחגוג 10. יש פה המון ספרים, והעובדים יודעים להמליץ ממש טוב. וגם מדי פעם יש פה אירועים עם אנשים של תרגום, כתיבה, עריכה ועוד. האירועים האחרונים נגיד היו על סימון וייל שהיא ממש אחלה ועל איזה סופר נורווגי אחד שכותב על כל מה שקורה לו במהלך היום. I want to be, you know, good man. Always wanted to be good. בקיצור, כדאי.